השבת הזאת נקרא פרשת ויקהד משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה. וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, מצווה זו נאמרה בהקהל. קראו את כל ישראל והשמיעו לכולם. למה? זה רמז שצריך להקהיל קהילות רבים בשבת ולדרוש בהלכות השבת ולחזק את העם. זו מטרת השבת, לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל כדי שיעסקו בהם בתורה. זו המעלה של שבת קודש, שיום מנוחה, נחת לנשמות, נחת לרוחות, נחת לנפש, נחת לגוף, שקט. לא עבודה, לא מלאכה, לא חדשות, לא ישנות, לא קשקושים. המוח פנוי והלב יש לו כוח לקבל. והתורה מזהירה אותנו על עניין שבת קודש. גם בפרשה קודמת, פרשת כי תשא, אנחנו ראינו שהתורה מדברת איתנו על השבת. שם כתוב, ששת ימים תעשה מלאכה. התורה מתחילה לפני כן. התורה מתחילה, וזה סמוך למעשה העגל, ולא סתם. ויאמר אדוני אל משה ואתה, דבר אל בני ישראל למור אך את שבתותיי, תשמור. כי אותי בני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני אדוני מקדישכם. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם מחלליה מות יומת. כי כל העושה מלאכה, בה מלאכה, ונחרטה הנפש שלי מקרב עמיה. ששת ימים יעשה מלאכה. יום השביעי, שבת, שבתון, קודש, לאדוני, כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. כמה פעמים התורה חוזרת על זה, מות יומת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לאותם ברית עולם. בני ובני ישראל תהיו עולם, כי ששת ימים עשה אדוני תשמע את הארץ. ויום השביעי, שבת ויהי נפש. מיד אחרי זה, ויתן למשה כחלתו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, כן? כתובים באצבע האלוקים, להראות לך ששבת שקולה ככל התורה כולה. לכל המחלל שבת דינו כגוי לכל דבריו. רבותיי, אנחנו דיברנו עכשיו על הלכות פסח. אתם יודעים כמה בני האדם נזהרים בפסח? חומרות וחומרות וחומרות וחומרי חומרות, ואפילו חילונים. וואי, נקים את הבית, זה מסדרים. יש להם ישראל, כן, ודאי, שמיע. נקים ומסדרים ונזהרים עד כדי כך שהאישה אפילו לא שומעת בכל בעלה אם אומר להלכה. הבעל שם 10 פתיתים של חמץ בבדיקת חמץ כפי המקובל, גם לפי הפשט וגם לפי המקובלים. הוא הלך וחיפש, מצא 9, את העשירי לא מצא. איפה העשירי? לא יודע, לא מצא. אבל כתוב בהלכה שזה בטל. אני לא נשארת בבית הזה! אתה שמעת? אתה תחיה פה עם לכם. אבל הרב אמר שזה בסדר. שהרב יבוא לגור פה. זה כל כך מצחיק לראות את, את הנרבים האלה, את הטירוף הזה שאוחז באנשים. וואו, איזה קנאת השם בשביל פירור לחם שבהלכה אין בו כלום, שבביטול הוא לא קיים. כל חמירה וחמירה דיקה ברשותי. תחזיתה ודלה חזיתה, הביאור האחרון שעושים בבוקר. דביעתה ודלה ביעתה לבטיל ולהביע הפקר כהפרד הערה. ביטלת אותו ואיננו, גם אם הוא נמצא הוא חתיכת כלום. אז מה? לא, היא לא סומכת על הביטול. הרבנית הגדולה, יפה. מדהים, מדהים. אני אומר לכם, לראות את הקנאות הרבה שיש לבני האדם לפסח זה פלא. ותדעו לכם, לא בא להחליש חלילה מישהו, רוב הדינים החמורים של פסח זה מדירה בנן, לא מדירה. מדירה אנשים על איסורי דאורייתא, שחייבים עליהם קרטות ומיטות בית דין, אומרים בשעת ונפש. גברת, אתם שומרים מקווה? לא. כאילו הצעת על הטופי. לא. מה זה לא? אה, קראת. אין יותר זה מטורף, אנשים חיים... אני עוד פעם חוזר ואומר משהו שאמרתי מיליון פעם. אם אדם היה יודע, איש או אישה, היו יודעים מה זה לחיות ביחד בלי טהרה, היית מעדיף להיכנס בתוך מכונת בשר 30 פעם ביום, שיתחנו אותך ולא לעשות את זה. שמעתם מה אמרתי לכם? אני אומר לכם את זה מכל הלב. תתכנס בעצמך, לא צריך שהמלאך ידחוף אותך. תתכנס בעצמך, תגיד רגע,
אתה תקפוץ ראש, יתחנו אותך 30 פעם ביום, אתה לא תעשה את מה שאתה מבין על מה אתה חי. אנשים מחללים שבת. פסח, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, אני ליד ארון קודש. פסח ליד שבת זה כמו קפצון ליד אטום. זה היחס, שתבינו. פסח, סלחו לי, זה בדיחה. זה קפצון ליד אטום. בפסח צריך להתאמץ כדי לחטוא. להתאמץ. כדי לחטוא, לעבור לאיסור דאורייתא של כרת, צריך להתאמץ. צריך ממש ללכת לאכול לחם. אורז והתבשל, והיה בפנים חיטה. מדאורייתא זה בטל. ב-60, גם לפחות מ-60, מתבטל. חכמים גזרו, אפילו ב-1,000 לא בטל. אני לא בא להחליש מישהו חלילה, כן? אני לא אוהב להגיד את הדברים האלה, כי יש כאלה יצאו מהשיעור. מה הוא למד? עזוב אותך, פסח זה סתם. זה מה שהוא קלט מהשיעור האבל הזה. פעם מישהו פגש את הרב. אמר לו, הרב, תגיד לי, למה אתה לא בא לשיעור, בשבת לשיעור? אמר, הרב, אני יושן בשבת, על המיטה, השתבח שם, שינה בשבת, תעלו. אני אומר לך, אני מת על ההלכה הזאת. שינה, מה זה תענוג? אתה לא מבין, אין. אני מוצץ את הכרית, כבוד הרב. אני אומר לך, יום אחד קמתי וחלמתי שאכלתי את המרשמלו הכי גדול, וקמתי, ראיתי שאכלתי את הכרית. הרב, אתה לא מבין, אני... שבת זה, אין דברים, אני נהנה. הרב טיפש, אני אומר לך, אתה נהנה מכרית, אבל יש לך עוד משהו להנות, תהנה קצת מהכרית, אתה לא גם השיעור. אתה יודע, שיעור בשבת, זה כמו שאתה אוכל חמין, ואחרי זה כוס כל הקרה מזיעה, אתה יודע, בהמה רטת וזיעה, ואתה שותה אותה, וואו. אמר לו, מה אתה אומר, כבוד הרב? תודה רבה, תודה רבה. הרב אמר, בטח שבת הבא הוא מגיע. בא בשבת, הילד איננו. שבת אחרי זה, לא שבת אחרי זה, עבר חצי שנה. הוא פוגש אותו, מה נשמע? הרב, תודה רבה, שם ישמור אותך. הרב אמר, או, בטח הולך לשיעור אחר. מה? אני כבוד הרב, אני אומר לך, מאז שאמרת לי את זה, אני מקפיד לשתות קולה, כל שבת אחרי החמין, ואין דברים כאלה. נעל עמוק. מה אני אומר? מה הוא שמע? מה הבול הזה? אני אדבר אחד, הוא שומע שתיים. הוא שומע מה הוא רוצה לשמוע. תיקח את העיקר על מה אני דיברתי. מה רציתי להשמיע לך? אני רוצה להשמיע לכם. לא חלילה שמישהו יבוא לזלזל בפסח. אני רוצה שתבינו. אתה נזהר במשהו שהוא קפצון ליד אטום. זה קפצון ליד אטום. רבותיי, לפסח אין חיוב מיטה. מי שאכל חמץ בפסח לא חייב מיטה. מי שאכל חמץ בפסח לא נקרא גוי. מי שאכל חמץ בפסח ואוכל כל שנה נוסע לכפר ערבי ואוכל לאפות ופיתות בר מינה. ואוכל ספגטי עם גבינה, בולונז, שמולונז, לא יודע, מיונז, לא יודע מה הוא שם בפנים המזרום הזה. והאוכל, אני יודע, רביולי ומה, הכל חמץ, כולו חמץ. לא מפסיק רגע אחד מלאכול חמץ. מותר לו, לאיש הזה, לגעת ביין אם הוא שומר שבת. והיין שלו לא יהיה יין נסך. ואם הוא יודע לשחוט והוא שחט, השחיטה שלו כשרה. מי שמחלל שבת, שחיטתו נבלה. אפילו יודע את כל ההלכות, והוא בירך. הברכה שלו ברכה לבטלה, והשחיטה שלו זה נבלה. הוא נגע ביין, ידו יין נסך. בדינו כגוי לכל דבריו, לא מצטרף למניין, לא עולה לתורה. אתם מבינים על מה אני מדבר? לא בחמץ אין את זה. מי שמחלל שבת חייב ביטה. מי שאוכל חמץ בפסח לא חייב מיטה, הוא חייב כרת, זה בדיני שמיים. כרת ליד מיטה, אומרת הגמרא, זה הרבה יותר נמוך, זה משהו פחות. שאנשים יבינו על מה אני מדבר. הלו, האם אנחנו באמת נזהרים בשבת, ביסורי השבת, בכבודה של השבת? האם אנשים מבינים על מה הם חיים? תגיד לי, אתה מבין מה זה חותם המלך? רש"י במסכת חולין, דף ח', אומרת הגמרא, מחלל שבת דינו כגוי לכל דבריו. אומר רש"י, למה? מכיוון שכשברא הקדוש ברוך הוא את עולמו בראו בשישה ימים, בשביעי נח, שבת. וזה שמחלל את השבת לא מודה בבריאת העולם בשישה ימים ובמנוחתו של השם, ונעשה ככופר בכל התורה כולה, ודינו כגוי וכובד עבודה זרה. אתם מבינים על מה אני מדבר? לא סתם נשמחה פרשת שבת בפרשת כי תישא לפרשת העגל. מחלל שבת כמחלל כעובד עבודה זרה. מה עוד אתה רוצה לשמוע? אנשים לא מבינים מהי חומרת השבת. הם חושבים שזה איזה בדיחה, אנחנו לא נהגנו, חושבים שזה מנהג. האחשילים שותים לא נוהגים. לא נהגנו. מה זה הקשקושים האלה? שבת קודש. עם ישראל מת בשביל השבת, קפצו לאש לא לחלל שבת.
ויהודים בר מינן חלילה בשעת נפש הולכים ועוזבים מסורי דאורייתא. אתם הולכים רחוק, אתם משאר חושבים, מה, בחלל שבת מעשן סיגריה. אנשים אצלהם, אצלנו בבית לא מדליקים אש בשבת. ומה שאר הדברים? מחפשים, מה זה משנה? אז תמות בגלל שחיבסת, זה איסור, זה סקילה. כל 39 מלאכות של שבת, על כולם חייבים מיטה, זה סקילה, זה המיטה החמורה שבארבע מיטות. לא סתם מיטה, הכי חמורה שבארבעתם, סקילה, שריפה, הרג וחנק, סקילה חמורה מכולם. מחלל שבת נידון בסקילה. הוא מספר לי שלא מדליק אש בשבת, ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה. עוד פעם, להוריד לכם את כל הווליום, שתדעו שאש בשבת זה הדבר הכי קל מכל ה-39 מלכות. הכי קל, יותר קל מכולם. למה? כי יש דעה בגמרא שהבערה זה המלכה היחידה שיצאה רק ללאו, יש בלאו ואין בחיוב מיטה, אמנם שאין הלכה כמותו, אבל תדעו לכם שיש סברה לומר שזה המלכה הכי קלה מכולם, ובזה אנשים הכי נזרים. אבל הוא מחבץ, הוא מצייר בשבת, והוא כותב, הלו, אתה מטורף? מתי אנשים לא מבינים? הבן אדם מסתרק בשבת, אשתך מסתרקת בשבת, זה חילול שבת. זה חילול שבת. אדם מתגלח בשבת, זה חילול שבת. זה חייב סקילה, זה דברים שהשם הולך משקה את הגינה. זה חילול שבת, זה איסור דאורייתא. גוזם את הדשא בשבת. יש כאלה כל שבת רותם, מה הוא עושה? בלי חולצה. בלי גופיה, מכנס קצר, שוטף את האוטו. אתם יודעים כמה עבירות הוא עושה מדאורייתא? בשטיפת הרכב בלבד? אני לא מדבר כבר על הנסיעה ברכב, שטיפת הרכב. הסמרטוט עצמו, כל סחיטה שהוא סוחט אותו, עבר לסור מלבן מדאורייתא. מלבן, סוחט. כמה עבירות, כמה... והוא בטוח שהוא בסדר. הוא בטוח שהכל טוב אצלו. הלו, בן אדם, תגיד לי מה קורה איתך. לא, אני לא מדליק אש. וזה זה מתחיל וזה זה נגמר, זהו, הדלקת האש. כמה צריכים להבין, רבותיי, שיותר מששמרו ישראל על השבת, שמרה שבת על ישראל. תדעו לכם שהחפץ חיים, עליו השלום, רבנו ישראל מאיר הכהן מרדין, הכהן הגדול, הענק הזה. כל מי שהיה בא אליו, כל מי שהיה בא אליו, היה מזהיר אותו השמירת שבת. אנשים היום מבקשים ברכה, יום אחד בא אליו מישהו, ביקש ברכה. אמר לו, מה אתה צריך? אמר לו שהוא חולה ו... הוא צריך ברכה לרפואה. אמר לו חפץ חיים, תגיד לי, אתה שומר שבת? אתם מכירים את התשובה המטומטמת? מה זה קשור? לא קשור, נקשור אותך. מה זה קשקוש הזה? מה זה קשור? אני מתפלא שאתה חי בכלל, אתה אומר לי למה אתה חולה? אומר לו חפץ חיים, אתה שומר שבת? לא, אתה יודע, אי אפשר, זה לא מצליח, זה לא מסתדר, אתה יודע, בדיוק יש לי עבודה. אמר לו החפץ חיים, איך אתה רוצה שאני אברך אותך והשבת מקללת אותך? אמר לו, תדע לך, השבת היא מקור הברכה, לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. מה זה מקור הברכה? אמר לו, תדע לך, אם אני אברך אותך מפה, מעכשיו, עד סוף הדורות, הברכה אחת לא תתקיים, כי אתה מנותק ממקור הברכה. אתם יודעים מה זה דומה? אני אמרתי פעם משל לזה. בן אדם הלך תקופות מאחורינו, לפני 40 שנה, 50 שנה, אנשים היו מחפשים ביד. ומי שהיה עשיר היה קונה מכונת כביסה. ראה בן אדם, אשתו כל הזמן חבסת ביד, חבסת ביד, חבסת ביד. כל הידיים שלה יבלות, כילופים, פיצוצים. כמו ארץ אחרי רעידת אדמה. סקינה סובלת, מעלה הלך אסף כסף, אסף כסף, עשה להפתעה, הלך קנה לה מכונת כביסה, לא סתם מכונת כביסה, גרמנית, טלפונקן, אייגה. זוכרים אותה? מי שאל לו אייגה? זה המכונה מסתובבת, מסתובבת, לא מפסיקה להסתובב, בעל הבית מת עם משהו אחד להסתובב. זה גרמני, כמו הגרמני, מה חייסמה. אז זה גם כן, הלך קנה לה אייגה, הביא לה הביתה הזאת, פעלי כפרה, איזה התרגשות, חיברו את המכונה, חיברו הכל, הלכו באיזה וואו, באיזה רגשות לקנות אבקת כביסה, והדליקו את המכונה, שמו אבקת כביסה, מדליקים, לא דובים ולא יער, הגולם לא זז. בורא את המכונה, נותן לה כפו, סובב את הכפתור, מחבא מדליק, כלום, לא נע ולא זע ממנו. מה עושה הבן אדם? מתקשר לחברה. תתביישו לכם!
זה מכונה הבאתם לי? שילמתי תמיד בתקילין, לא בתשלומים, תשלום אחד. מה זה? מכונה לא עובדת, זה גרמני זה? וואלה, זה אפילו לא ערבי. זה לא עובד. מה אני עושה? למה לא עובד? אדוני, שמת דפקת כביסה? שמתי, סגרת את המגירה, סגרתי. הכנסת כביסה, הכנסתי. סגרת את הנס, סגרתי. חיברת למים, חיברתי. פתחת את הברז, פתחתי. תדליק? לא עובד. שמת את הדקה בשקע? לא. אשפוז בכפייה. תגידו לי רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, האם אני שם עכשיו מכונה בלי תקע בשקע, בלי חשמל, בלי מקור אנרגיה, זה יעבוד? מי שחושב שזה יעבוד, הוא פשוט יבדל את הדעת. רבותיי, הרב מברך זה כמו שאני לוחץ על הכפתור. אבל כשאני לוחץ על הכפתור, אם הוא לא מחובר לתקע, למרכז, מה שנקרא למרכז הזה האנרגיה, למקור הברכה, הברכה לא עובדת. מי שמחלל שבת, הוא בורח מהברכה. השבת היא מקור הברכה. כל יום היה יורד מן, אחד, בשבת, לפני שבת יורד, לחם משנה, כפול. אתם יודעים למה? כי שבת זה מקור הברכה. הכל הולך וגדל, הכל הולך ותופח. פעם, אישה אחת, כל דבר אצל החפץ חיים זה היה שבת, תדעו לכם. פעם באו אליו, אמרו לו, רבנו! הוא היה מאוד מאוד ידוע שהתפילות שלו זה אין דברים כאלה, אין חפץ חיים, זה היה מפחיד, מפחיד. מפחיד. בשמיים כתבו, אמרו שבשמיים היו מחשיבים את החפץ חיים כתן הקטן. היה לו התמדה בתורה ויראת שמיים, אין פחד, פחד. החפץ חיים תמיד היה מזהיר על השבת, כל החיים שלו. והיה, היה איזה פעם אחת, תמיד היו באים להם שיתפלל לחולים וליולדות, הרבה ליולדות, שאם היו מקשות ללדת, בשעת הלידה, זו באים לבקש ברכה. ידוע שתמיד שהוא באים לבקש ברכה, חפץ חיים היה מבקש זכות של שבת. אז יום אחד הייתה יולדת שמקשה ללדת. אמר חפץ חיים, הרופאים אמרו שהיא בסכנה. אמר, מי פה מוכן לקבל משהו לכבוד השבת להצלחה של הלידה של האישה הזאת? יהודי אחד קפץ, הרב, אני מוכן לקחת על עצמי כך וכך. אמרו, בזכות השבת שאתה קיבלת חיזוק, דקה לא עברה והיא ילדה. זה היה מעשים שבכל יום. היה מראה לכולם בכוונה להבליט להם מה זה כוח של השבת. יום אחד איזו בחורה אחת, אבא שלה היה מוטל על ערש דווי, בר מינן. מצב שלו היה קריטי. הרופאים אמרו, זה עניין של דקות עד שהוא הולך מן העולם. היא רצה לחפץ חיים. קבי! אבא! היא בוכה. אמר לה, תירגעי, מה יש לאבא שלך? סיפרה לו. אמר לה, הוא שומר שבת? לא. לא? הרב אומר לה, אני אספר לך סיפור. איזה סיפור? אבא שלה הולך למות ומספר לה סיפורים. זאת אומרת, הרב! תקשיבי לסיפור. טוב, חפץ חיים אומר להקשיב סיפור, מקשיבי. בשמיים מחכים, לא תנו לאבא שלו למות ככה, חפץ חיים באמצע הסיור. ככה זה עובד. אמר לה, תדעי לך, בעולם שלנו, כשמישהו עושה עבירה, מכניסים אותו לבית האסורים. את יודעת מה זה בית האסורים? בונים כלא. צריך לבנות קירות, ולשים שער ברזל, ועם צירים, ועם מנעול, ועם שומרים. ופעם היו חופרים בור עמוק. וזרוקים את הבן אדם בפנים, ומקיפים את זה בגדרות תיל, ושומרים מהצדדים. אמר לה, זה בני האדם. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך לבנות בית כלא. חבל על החומר. החומר יקר. את יודעת מה הוא עושה? רוצה לשים בן אדם בכלא? מביא לו קורונה. שינסה ללכת. עד רבה, לך. אתה יכול לקום? תביא לו איזה שפעת. קודח מחום, לא יכול להזיז, לא יד ולא רגל. קום אח שלי, ברח! אני אלך. הוא ירד מהמיטה, ישבור את הפרצוף שלו. אמר לה, זה מה שהשם עושה. אבא שלך בכלא של השם. לכי תשאלי אותו, אם הוא מוכן לקבל עליו שבת, אני מבטיח לך, הוא יהיה בריא. ואם לא, אני מבטיח לך שהוא ימות. אבל הרבי, הוא לא שומע כלום. עונה, תדאגי, משהו צריך לשמוע, הוא ישמע, לכי. היא הולכת לשם, מה הרב אמר? מספרת לאחים שלה. באמת, הרבנים האלה. יש לי מי לדבר, זה בלוק. זו, הלכה לה. אבא, הייתי אצל החפץ חיים, רבי ישראל עיר הכהן, ראיתי אצל הצדיק, אבא, הוא שאל אם אתה מקבל שבת, אומרת כמו שבת, אתה תחיה. אבא, תנענע לי. משוגעת. אבל אתה איך שהיא סיימה לדבר, אבא עושה ככה. חל חפץ חיים אמר לה, אל תדאגי, הוא יחיה. אחרי 5 דקות הוא קם.
התיישב, ביקש לשתות, והאיש חזר לחייו. זה סיפורים שהיו אצל חפץ חיים במסעים של יום יום. דברים מפחידים. שבת, קודש. אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי פעם, אנשים לא מבינים מה זה כוח של תורה. יש לי איזה תלמיד, קוראים לו ארז. בן אדם נפלא. והוא יום אחד מתקשר אליי, הוא אומר לי, הרב, הוא מספר לי שאבא שלו, אבא שלו יש ספורטאי, קראו לו אורי, ספורטאי, אין דברים כאלה. בן אדם אוכל בריא, יושן בריא, נושם בריא, מה שאתה רוצה. עושה הליכות כל יום. אין דברים כאלה, אני אומר לכם, רבותיי, אי אפשר לעמוד בו לו. צעיר, בן 60, נראה כמו בן 30. יום אחד, בלי שום הודעה מוקדמת. התמוטט. בית חולים, טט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 
זה השם חודש, חודשיים, יום אחד הוא גשר אליי, אומר לי, הרב, הרב, אני לא יודע מה לעשות, זהו, זה הסוף שלו, הוא הולך להיפטר. אני רוצה לבקש ממך משהו, אם תוכל לעשות לי. אני מאוד קשה לי, מאוד קשה לי להיות בבתי חולים, שלא יודע, בהלוויות, זה משהו שבשבילי זה רק מסירות נפש, אבל בשביל האיש הזה הייתי מוכן לעשות הכל. הרב, אני רוצה שתבוא איתי לשם, למה... אני רוצה שהוא יזכה להגיד וידוי לפני המוות שלו. הרמב״ם כותב, שמי שמתבדל לפני מותו, מגיע נקי לשמיים. אומר הרמב״ם, תדע לך, תגיד לחולה, החולה מפחד, אומר, אם עושים איתו וידוי, אני אומרים לו, אתה מת. אומר הרמב״ם, תגיד לחולה, לא כל המתים מתוודים, ולא כל המתוודים מתים. זאת אומרת, לא כל מי שמת זוכה להתוודות, אבל גם לא מי שמתוודה מת. וידוי גורם למיתה? וידוי לא רק אנשים. כשאנשים לראות אותם עולים, עולים ערבית, חזן, נגמר התפילה. סיימו, אמרו שיר למעלות, חפשים, יש מישהו שיגיד קדיש. אין מי שיגיד קדיש, עלינו לשבע. למה אתה לא אומר קדיש? לא, אני לא יתום. מה זה הקשקוש הזה? זה הפסד של כל הציבור. אתה חזן, תגיד קדיש. זה דבר שאסור לעשות, זה תדעו לכם. דבר שאסור לעשות אותו. תגיד קדיש והכל בסדר. והקדיש לא יהרוג את אבא שלך. קדיש לא הורג אנשים. זה שטויות של אנשים שזה קשקוש שנכנס להם בשכל. אם אתה לא רוצה להגיד קדיש, אל תעזח עליך חזן בכלל, אבל תוך התפילה, למה אמרת קדישים? מה אתה מבלבל את המוח? למה לעשות דברים לא נכונים? רבותיי, עושים הלכה. אל תמציאו שטויות. כל מיני דמונות, תפילות וקשקושים. יום אחד מישהי מתקשרת אליי, אתם יודעים איזה שאלות אני מקבל? אני לפעמים מתאפק, אני סוף... מה? ועוד הרב! כן! מספרת לי אישה אחת, האיש שהיא קמה עכשיו משבעה. שהם יעזור לכם, שלא תראו צרות. מותר לבקר את החברה שלי חולה בבית חולים? מה? מה זה לא מבין, מה, כאילו, מה? לא, זה לא... זה לא מסוכן. אתה מסוכן מה? שהיא לא תעמוד? מה יש על החיידקי מוות? מה? כאילו מה, את נוסעת איתך את מלאך המוות הביתה? שטויות, בבלים את השכן, זה תשמעות כאלה תפלות. קום להאמין בשם, להאמין בתורה. בולי מוח, אנשים תולים באוטו שלהם מאחורה נעל, שובי, חמסה, יודע, מה, כשכאלה נכנס לבית שלנו, אתה חושב שנכנס לבית שלנו, גרש השני, שעיניים שן של פיל, שן של שועל, אוזן של גמל, יאללה, יא מפגר, לך, לך, עושה עבירות, פלא שאתה חי בכלל, מהעבירות שלך עושה לי שיניים, מלח, קינמון, סומסום, לך, לא, איך, בית משוגעים, מזרה. מטורפים אנשים, שטויות, בלבולי מוח. קום להאמין באמת במשהו אמיתי בתורה, מאמינים בשטויות. פגש חתול שחור באמצע הדרך, שחריקה חוזר חזרה. זה מי שעשה דבר כזה, עשה איסור דאורייתא, לא תנחשו. זה איסור דאורייתא, עבר עבירה מן התורה ומקבלים על זה מלכות. אתה מטורף! מה אתה עושה? לא, חתול שחור. לא, הוא השם שהוא שחור, סכן. נולד שחור. אם הוא היה לבן, וואלה, אחלה יום. השם ייתן לך רפואה שלמה, נשמה, בתוך שאר כלל חולי ישראל, בעזרת השם, רפואת הנפש במיוחד. טרפים, שוגעים. נפל לו הלחם מהפה? וואו, זהו, הלך לי היום. הלך לי היום. מה הלך לי היום? נפל לי הלחם מהפה. נפל לך הלחם מהפה, טוב שנפל לך השכל. פגרים אנשים, נפלה פתאום מפיו, זה ניחוש, זה איסור דאורייתא. לא תעוננו ולא תנחשו. מה זה לא תעוננו? מלשון עונות. מה זה עונות? יום ראשון, ה-25 למאי זה יום לא טוב. אל תעשה בעסקים. יום את כולם גרד את הראש לו. למה כתוב? לא תעוננו. מה אתה לפי עונות הולך? מה אתה מפגר? אתה יהודי. אתה מעל המזל. אתה עושה בקשקושים האלה. שכאלה פותחים את ההורוסקופ בעיתון. הורוסקופ, משיג גינקו, משוגע. מה כתוב פה?
זה אני. זה אתה, טוב לדעת שאתה מטומטם. זה אני, מה כתוב? יום שלישי, תיזהר, יקרה לך ככה. עכשיו הוא קם בבוקר ישר קם עם הרגשה שיקרה לו ככה. הנה, אתה מפגר, אתה חולה נפש. מה אתה משוגע? רבותיי, עם ישראל, הולכים אנשים שמסתכלים בקלפים, מסתכלים בקפה, ההוא מסתכל לו בקקאו, זה מסתכל לו בנעליים. תפסיק כבר עם השטויות שלך, כל הדברים הללו הם רעל, רעל לנשמה, רעל לגוף, רעל ליהדות. זה לא בשבילנו, רבותיי, זה של גויים, זה בר מינן. זה דברים נוראים, מסתכלים לו... אתה מסתכל לו בקפה, אומר, שמע, אז יש לך על הפנים. אח שלי, תבוא, אני אגיד לך את זה בלי קפה. רואים על הווט שלך, על הפרצוף שלך, שאין לך מזל. זה צריך קפה בשביל זה. חבל על 5 שקל של הקפה, תאמין לי. יקר מדי. משוגע לגמרי, תגיד לי, אתה נורמלי. רבותיי, לפתוח את העיניים ולהיות יהודים. יהודים זה אנשים הכי הכי בעלי דעת, משתמשים בשכל, לא בשטויות של גויים. זה משוגעים, זה אנשים חסרי דעה. אתה תהיה יהודי, יציב על הקרקע עם הרגליים שלך, עם אמונה ביטחון בקדוש ברוך הוא. הרופא אומר, הוא ימות, הוא יחיה! מאין הביטחון? רבותיי, הרב שטיינמן, עליו השלום, תקשיבו לסיפור, מזעזע! בא אליו אברך, תספר לו שאבא שלו נמצא בחוץ לארץ. בטיפול אצל רופא, יש לו בר מינן את המחלה? לא איפה יש לו, איפה אין לו בר מינן. הרופא אמר, זה עניין של... ימים אולי שעות שהוא לא יהיה. הרב שטיינמן אמר לו, ככה אמר הרופא, אני לא אוהב שאומרים דברים כאלה. בוא לפה. עכשיו אנחנו עושים לו שינוי שם, שינה לו את השם, עשה לו ברכה, וזהו. באו לרופא, הוא עושה עוד פעם צילום. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. תעשו עוד צילום. תעשה עוד 10. זה לא יכול... מה עשיתם? תספרו לי, זה לא יכול להיות, אין דבר כזה, בא, בן אדם כאן, לא, זה לא יכול... מה עשיתם? נתנו לו פטל ויטמינצ'יק. מה עשיתם? אני אגיד לך את האמת, הייתי אצל הרב שטיינמן בבני ברק והוא בירך. שמע, עם רבנים אני לא יכול להתמודד. הוא סיים עם הבן אדם הזה את הטיפול, שלח אותו הביתה, בריא, הגיע לרב שטיינמן, לבני ברק. אמר לו, הרב... מה זה? אמר לו, מה זה? הרפואה לא אצלכם. הרפואה לא אצלכם, אתם לא הבנתם. הרפואה נמצאת בתירה. רק אם יהיה לך סייעתא דשמיא, אז ורפא ירפא, יהיה לך זכות. אבל תדע לך, מה אנשים מבינים? רבותיי, התורה שלנו זה מעל כל שכל, מעל כל היגיון, מעל כל תזה, מעל כל ממצאים ומעל כל אני יודע מה. מחקרים, בלבולי מוח, הכל בצד. יש אלוקים בישראל. היהודי צריך לדעת. הלו, בן אדם, תדע לך, כי קודש היא לכם, לכם זה בשבילכם, לטובתכם ולהנאתכם. כשאדם שומר שבת, יש לו שמירה מיוחדת. כשאדם מהדר לכבוד שבת, לכבד אותה, ללכת לשיעורי תורה, ללכת לשיעורי תורה, לשבת, להקשיב, להתפלל 3 תפילות בשבת. להיזהר מכל איסור, ללמוד הלכות שבת. רבותיי, מי שלא לומד הלכות שבת, מובטח לו שהוא מחלל שבת. תדעו לכם, אין ספק, אין משהו אחר. אנשים חושבים חילול שבת זה צריך להיות גרנדיוזי שייסע באוטו. לא. אתה יכול לאכול ולעשות פעולה קטנה של הוצאת פסולת מתוך האוכל. פסולת זה לאו דווקא פסולת. גם משהו שאתה לא אוהב, אתה מוציא החוצה, עברת על איסור בורר מדאורייתא. שתבין את זה, שטויות בשנייה, בן אדם אכל ואדם בעול על ממונו נבהל, הוא קנה חולצה חדשה ונשפך לו פה רוטב של דג, לקח מגבול, עשה ככה. אתה עשית איסור דהורי, אתה חייב סקילה. מה אתה לא מגזים, כבוד הרב? נחלה בגמרא, תגיד רבי שמעון אוחי, אתה מגזים, רבי עקיבא מגזים. מגזים, מגזים, מה אתה הולך, אתה משוגע? זה הלכות, זה שולחן ערוך, זה דברים שנפסקו להלכה, מה אתה, מה זה ליצנות פה? כל אחד, שמעתי פעם איזה מתפגר אחד ברדיו, מאחד המפלגות של ה... מפלגות, דור הפלגה. מפלגות, המופלגים האלה. למה אתם הרבנים מקשים על הציבור? תקלו, תתנו הקלות. תגיד לי מה התורה שלי, אמא שלי. מה זה השטויות? תקל, תגיד מותר. מה זה תגיד מותר? זה תורה שלי, אמא שלי. מה זה השטויות הללו? אנשים מפגרים. אמרתי לך, פעם התקשרתי לאישה. שלום, כבוד הרב. כבר לפי הצליל אתה מבין שזה מישהי שצריכה הרבה הרבה תשומי. כן גברת, מה אני יכול לעזור? הרב, אתה חייב לעזור לי.
חייב לך כלום, אבל בסדר, חייב לה גור. חייב, אני לא מכיר אותו, אני חייב לה. מה אני חייב לך, כן? גברת, מה אני חייב? תראה, זה ככה. כשאתה מבין שזה ככה, אתה כבר מבין שמשהו פה מסריח. מה ככה? הבת שלי, לפי הניגון כבר אתה מבין שהבת שלה כבר מסובכת. עכשיו הבנתי שהבת שלה עם גוי, בלי שהיא דיברה. אמרתי לה, יוצאתי עם גוי. וואי, יש לך רוח הקודש? כן, אני בדיוק ליד הוונטילטור עכשיו. יש רוח מצוינת. כן, גברת. הבת שלך יוצאת עם גוי. במה רצית עכשיו? תראה, כבוד הרב, הם מאוד אוהבים והם רוצים להתחתן. מפגרת, מפגרת. כאילו, היא מצטטת בבת שלה. אתה יכול לעשות משהו שהם יוכלו להתחתן? כבוד הרב! אחד מתקשרת אליי, תארו לעצמכם. בעלי מאוד בעלו על החזיר. אתה יכול להגיד לו שהוא יכול לאכול. זה מאוד טעים. ופעם אחת, אתה יודע, פעם להרגיש את הלפה עם כל ה... אתה יודע, עם המיץ הזה של החזיר. מה הבעיה? תן לו יותר חד פעמי. רב שיגיד לו מותר, הרב הזה והאיש הזה ביחד ישבו בגיהנום חברותה. יש שטויות הללו. מה זה רב? זה בעל הבית על התורה. רב זה אחד שיכול לבוא, זה כמו תארו לעצמכם היום, יבוא אחד למשטרה ויגיד, למה עשית את זה? השוטר אמר לי מותר. חזק וברוך, ומה החוק אומר? החוק אומר אסור, אבל השוטר התיר לי. איזה יופי. זה שטויות הללו, תגיד לי. מה, מישהו יכול לשנות חוק? זה לא חוק, זה צחוק. הלכה היא הלכה. אף אחד בעולם לא יבוא ולא יהיה, יתהפך העולם, יהיה הצדיק הגדול ולא יכול לשנות מילימטר מהתורה שלנו, מילימטר, עוד. קוצו של יוד. אם הוא ישנה, הוא ישתנה, הוא יעוף מהתורה החוצה. הוא כבר לא רב, הוא ערב רב. החוצה, אאוט. מה זה שטויות הללו, אני לא מבין. תקלו על העם, תבואו לקראת העם, תגישו להם את התורה בדרך אחרת. נשים לה את התורה בתוך גביע של גלידה. מה זה תגישו להם את התורה? התורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. אף אחד לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא, שלא עשו טובות. שלא עשו טובות. פעם הייתי בבית כנסת, פה ביהוד, אחד הבתי כנסת. אמרתי להם, מה זה מה ששמעתי שיש פה בית הכנסת בשבת? עושים אירועים, מקבלים כסף. יש בתי כנסת שלהם בקופה 5 מיליון, 6 מיליון, מה הם עושים עם זה? רק שהשם יעזור לי. תדעו לכם, אין שום מצווה, זה עבירה לתרום לבתי כנסת האלה. כך כותב הפלא יועץ, לא אני. אומר, זה עבירה. אם לא עושים עם זה תורה, תגיד להם, תעשה שיעור תורה, תביא איזה רב, תשלם לו. לא! אז מה אתם עושים עם הכסף? נראה! יבנו קולנוע. לתורה, אנשים תורמים שם בכיפור, 10,000, 50,000. חבל על הכסף שלך, על הפח. שום עניין. אני אומר, מה זה? אתם, שמעתי, מזכירים בשבת את זה לבר מצוות וכו'. אין בעיה, אוקיי. אנשים באים לשם לבר מצווה, חילוני, צלמים, עם פלאפונים, חופשי. מה זה, תגיד לי, מה זה פה? מישהו עושה לי, כבוד הרב, צריך להגיש את התורה לעם, למה אם לא, הם לא יבואו. שלא יבואו, אח שלי. אתה מטורף. אתם יודעים שאם אני הולך עם ספר תורה, הרבה לא יודעים את ההלכה הזאת, אם אני מוציא ספר תורה מהאחד, אני יוצא מפה לכיוון הזה, יש שם מישהו רוצה לשק את הספר, אסור לי ללכת להביא לו את הספר. שכאלה הולכים לעזרת נשים, מביאים להם את הספר תורה. תגיד, אתה מפגר? זה הלכה שזה אסור. ספר תורה לא מביאים לאנשים, אתה בא אליו, לא הוא בא אליך. לא מביאים את התורה לעם. העם שיבוא לתורה, מי שנוח לו שיבוא, לא נוח לו הביתה. אנחנו לא מחפשים לשנות את התורה, בני אדם. שיבינו את הקשקוש הזה, את הטירוף הזה שנכנס לאנשים בראש. תורה לא תשתנה לעולם. תשנה אתה את עצמך. רפורמה בתורה. וואלה, בבית המשפט אתה לא רוצה לעשות רפורמה. שאתה יודע שהכל שם שקר ועיוות. שם לא קמים. בתורה הם כולם רוצים רפורמות. רפורמים? למה אתה צועק על רפורמים? רפורמים, מה זה? גם עוד זרם ביהדות. יש עוד זרם. הזרם החדש, ידידיי, של רפורמה במערכת המשפט, שאני רוצה... כולם קמים... כל תל אביב לאנשים, עוצרים את הכבישים. משלמים 3,000 שקל לבעל מסעית לסגור את הכביש לנתניהו, הוא לא יעבור. כתוב במגילה, ולא יעבור. להיות עושים את ימי הפור, ולא יעבור, ולא יעבור. זה לא מטורף מה שנעשה פה, תגידו לי אתם, זה בית משוגעים אחד גדול. אין חוק, אין כלום, זה צחוק. אנשים פה שולטים על המדינה בצורה מטורפת. מטורפת, זה משגע את המוח. אלא לא הסכימו להטיס את נתניהו, אתם שמעתם בדיחה? ראש ממשלה. אתם יודעים מה היה קורה אם זה היה אצל פוטין?
אתה לא טס. אוקיי, אני מטיס כולכם לשמיים. תוך שנייה אין כלום. אז מה המצב פה? תגידו איפה אנחנו חיים, אני לא מבין. מה זה הכוחניות הזאת? מה זה המטורפים האלה? איי, רבותיי, זה לא חוק, זה צחוק. כשמגיעים לתורה הם רוצים להפר את הכל. כן, נכון, הוא היה, הוא צודק, יפה מאוד, טוב שהזכרת לי. אז הייתי באמצע הסיפור ואני כבר נכנסתי למשהו אחר. סיפרתי לכם על אותו אבא של התלמיד שלי שהוא ביקש ממני, הרב, תבוא איתי לבית חולים. אמרתי לו, אני בא איתך. הוא בא איתי בצהריים, לקח אותי מהישיבה ונסענו. בית חולים בחולון, איך קוראים לבית חולים הזה? וולפסון. הגענו לוולפסון, בר מינן, השם יצילנו. איי, מה הולך איזה? בתי חולים נהפכו לעיירות, עיר ממש. קיצור, עלינו למעלה, הגעתי לחדר, רבותיי, בן אדם רזה, כן, מכה, שוכב על המיטה. לא נע ולא זע, עיניים שלו סגורות, פה שלו פתוח, כל הפרצוף שלו כזה צער. הבת שלו, שזה אחות של ארז, יושבת שמה, ואומרת, הרב, מה יהיה? אמרתי, תראי, אני באתי לעשות איתו וידוי. וידוי להורג. זכות הבידוי, בעזרת השם, ואח, מי יודע, או שיקום לחיים, או לפחות, כשהוא הולך לעולם הבא, ילך נקי. אומרת לי, מי תעשה בידוי? הוא לא שומע, הוא לא מגיב. אמרתי לה, אל תדאגי, שמה שומע, תכף תראי. אמרתי לידו, אמרתי לו, אורי, אני פה לידך, ואני באתי לקרוא איתך קריאת שמע, ולעשות בידוי. לא חלילה שאנחנו אומרים שאתה תלך, אבל אם חלילה, תלך, לפחות תלך נקי. התחלתי לקרוא קריאת שמע. היה לי דמעות, זה קשה מאוד. אחר כך אמרתי וידוי, רבותיי, איך שהתחלתי לקרוא קריאת שמע. אחות שלו נתה צעקה, כל הבית חולים זז. רבותיי, בן אדם, חודשיים לא זז מילימטר. כלום. העיניים סגורות ואח. איך שאמרתי לו, אני קורא קריאת שמע והתחלתי שמע ישראל, אני הייתי עם יד על השיניים, לא הבנתי למה היא צורחת. הוא פתח את העיניים, סובב את הראש אליי ומסתכל עליי. אני קורא קריאת שמע, יורד לו דמעות מהעיניים. אני אומר וידוי, יורד לו דמעות מהעיניים. סיימתי. זה לא יכול להיות. רב, זה לא יכול להיות. אני אומר, זה יכול להיות. הנה, בבקשה, אתה רואה את בעיניים שלו. הנשמה שומע, הגוף זז. כן, יש. יש חיים לאחר המוות. רבותיי, ויש כאלה שהצטערו שיש חיים לאחר המוות. כי הם הולכים לפגוש משהו ממש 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 שונה ממה שהם דמיינו לעצמם. הרשעים חושבים איך אומר התנא באבות, ואל תחשוב שהשאול בית מנוס לך. יש כאלה חושבים, הוא ימות, יהיה שקט. אח שלי שתמות, לפני זה החיים זה היה הפרומו. אתה מתחיל עכשיו רק את הסרט האמיתי, אח שלי. ואתה הולך להיפגש עם כל המעשים שעשית במשך כל החיים שלך. טובים? ולא. עד כמה היית אחראי לעצמך? עד כמה היית אחראי למעשיך? עד כמה החשבת את בורא עולם, את התורה ואת המצוות, ועד כמה חלילה באפר זלזלת במצווה כזו או במצווה אחרת? עד פרטים קטנים ביותר בהלכה, לא יוותרו לך על כלום, אפילו על מים אחרונים. כן, נטלת ידיים, אכלת סעודה, הכל היה בסדר, אפילו אמרת דברי תורה, בירכת ברכת המזון בלי מים אחרונים, גם על זה אתה תתבע. אין משהו אחד שיוותרו לך, שתבינו, רבותיי, בשמיים אין מילה כזאת ויתור. יש סליחה למי שעשה תשובה. ויתורים אין. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרון בני מאב. להבין, כשאנחנו נכניס לראש שלנו, רבותיי, שבשמיים זה לא איזה הצגה, אנחנו הולכים להיפגש עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שאין לפניו לא משוא פנים ולא מקח שוחד. אין שם עורכי דין. סיפרתי לכם פעם היה איזה רב אחד. כמדומני שזה היה אפילו הרב יהודה לויץ'. והוא היה אלוף העולם, הוא היה מדבר בכל מקום. הוא היה מדבר, הבן אדם ענק, 2 מטר, כף יד שלו זה ככה. הוא היה הופך מכוניות של משטרה בהפגנות בירושלים, לבד. הופך את המכוניות שלהם. הוא היה לוקח לירה, אתם יודעים מה זה לירה? הוא היה מקבל לו את האצבע, ככה. הבן אדם מאוד חזק. היה לו קול, אמר, רבותיי, הוא היה צועק, כמו אריה הוא היה, הרב יהודה לויץ' זה היה איתי. יום אחד הוא היה אצלנו, הוא היה מצחיק, אין דברים כאלה. יום אחד הוא אמר, אתם יודעים? יום אחד הגיע אחד מחברי הכנסת
הוא היה, אתם יודעים, מלא, שמן, מלא כל הארץ כבודו. הביאו לו כיסא קש. אתם יודעים, כיסא קש יש בו מלא חורים. אמר, כל החורים עברו עליי, אני אח צדיק, וכולו נכנס בפנים. נהיה חור אחד גדול. אז ככה הוא סיפר. אז הרב דלביץ' פעם סיפר, אני לא יודע, אני חושב שזה היה הוא בעצמו. הוא אומר, יום אחד הגעתי בחוץ לארץ, לאיזה בית כנסת. אמרתי להם, אפשר להגיד פה דברי תורה? פה אל תדבר את דברים של דתיים. לא, כלום. פה לא מדברים. פה מתפללים והולכים. מכירים את אלה? כן, לעזי פנים. אתם הדתיים? פה מתפללים והולכים. פה זה לא שוק. זה היה בית כנסת של כולם שם, אתם יודעים, אנשים משכילים, משכיל לאיתן, אלה עם המשקפיים של הזהב על קצה האף. כולו אומר כבוד, כולו אומר חרטה. שעון יד של 250 אלף דולר, תבוא לשמיים, שאול אותך איזה שעון היה לך. שעון אותיות עונש, שימו אותך בגיהנם עם השעון שלך. אתה יודע איזה אוטו היה לי? כן, ראינו עם מה הביאו אותך, עם אוטו שחור, GMC שחורה, ראינו אותך, ראינו באיזה אוטו הגעת. ראינו אותך, אחי. זה כל כך העולם הזה מצחיק. אני מסתכל פעמים מהצד, אני אומר, בואי, אנשים לא נורמליים. אף אחד לא עוצר שנייה לחשוב. תגיד לי, מה? אתה רואה אנשים בגיל 70, באים להפגין, למען הרפורמה. אח שלי, עוד מעט פורמים אותך, איזה רפורמה? אתה הולך להיפרם באדמה, תולעים יאכלו אותך. מה הרפורמה? אני דואג לדור העתיד, כי עלק על העתיד. ראינו מי יש עתיד, לאן הגענו. בלי עתיד נהיינו. את אנשים מפגרים, בלבלים את השכל, מוכרים לנו טוטים ריקובים, לא מאוסרים אפילו. לפחות זה היה מאוסר, גם רקוב, גם לא מאוסר. די עם הליצנות הזאת כבר, באמת. קצת רצינות, אנשים שיתפסו את עצמם לידיים, שיבינו, בואי נעד, עם מה אתה מתמודד, עם מי אתה מוכר, מה אתה מוכר, הוא לא קשים. רבותיי, בשמיים אין מסו פנים, אין מקח שוחד, אין כלום. רבותיי, בן אדם יבוא, ועל הכל, הכל, הכל ידברו איתו. עד הפרט האחרון בפרטי החיים. שאול בית מנוס. מה זה בריחה? מה שלא? מי שישמור את השבת. מי שחזק אחרים בשמירת שבת. מי שיש לחזק חברות שלה בשמירת טהרת משפחה. שכל אחד יבין, רבותיי, זה בנפשנו. זה בנפשנו. זה דברים שאי אפשר לעבור אותם לסדר היום. קודש יילחם, קודש יילחם לצורככם, למענכם, לטובתכם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. אמר רב מסכת ביצה, לך והודע עליהם לישראל. מתנה טובה יש לי בבית גנזי, רבותיי, מתנה. לקבל מסתם מלך, אפילו מראש עיר מתנה, ממלך, וואו, לך תדע מה הוא יביא לך. מלך מבית הגנזים שלו? זה כבר משהו בכלל, זה משהו ש... המלך יש לו זהב ככה, בבית הגנזים יודע מה מתחבא. זה לא סתם מלך? זה מלך מלכים אחרים הקדוש ברוך הוא שנתן לנו מתנה מבית הגנזים שלו, ששבת היא מעין העולם הבא. שם האדם לא קשה, מה קשה לי? שבת קודש, זה לטובתך? אין אדם מאושר יותר משומר השבת, אין אדם יותר שלב. רבותיי, תשימו לב לשקט המיוחד שיש ביום שבת. שימו לב. בא השבת, בא המנוחה. שימו לב, רבותיי, לתופעה, אני תמיד מזכיר אותה, שאני מדבר על שבת, תופעה מאוד מעניינת. במשך כל ימות השבוע, אתה יכול לראות אנשים חוזרים מהעבודה, כל יום. תבוא לבית הכנסת במנחה, אתה רואה אנשים נרדמים? לא. בערבי? לא. בואו ביום שישי לבית הכנסת, תראו כאילו השם זרק שם טל של שינה. הוא השיר השירים אשר לשלמה, והוא מלווה אותו. מקבל ליבוי של טרומבון מימין. פתאום ההוא כמו טופים. מה זה? כולם טיפול. מה קרה? ספר לי. שבת הגיע, הגיע מנוחה. פתאום כל הגוף רוצה לישון. שבת, יש נשמה יתרה. פעם מישהו היה מחלל שבת. עושה עיגולים, מכניס עיגול בתוך עיגול. עובר הרב, בחוצפתו עושה ככה. עוד הרב, ואמא שלך, גם לי יש נשמה יתרה. אבל בטח, אתה יש לך נשמה יתרה כל השבוע. כל השבוע הנשמה שלך מיותרת לגמרי. חוץ מגוף אני לא רואה נשמה בכלל. אתה רואה נשמה, אתה מתעסק עם נשמה? סליחה, היא מיותרת כל השבוע.
לך נשמה יתרה. שבת, יש נשמה יתרה. אתם יודעים מה זה נשמה יתרה? אומר רש"י, נשמה יתרה ניתנת באדם כדי שיוכל לאכול הרבה, ולשתות הרבה, ולישון הרבה, ולא יקוץ. זאת אומרת, השם נתן לך כוח בשבת, אתה רואה אנשים אוכלים, זה לא אמיתי. אם אתה מנסה ביום חול לאכול מה שאתה אוכל בשבת, אתה שומע מישהו פה התפוצץ. יש כאלה אוכלים בשבת? מה זאת אומרת? יש מידה. הוא יושב ליד השולחן, מרחיק את הבטן עד השולחן, כשהבטן מגיע לשולחן, הוא מפסיק. או, זהו. הגעתי למחסום ארז. מה זה? הבטן הגיע לשולחן. יש כאלה בכלל, אתה רואה אותם? מה זה? אף כפתור. מה? יש שם, זה נקרא כמו חיישן, הוא מרגיש שאכלת הרבה. כפתור, מסכן אשתו נכנסת בתוך העין כפתור. מה זה? בעלך אוכל, את חוטפת, הכל בסדר. אבל זה שבת קודש. אוכלים ושותים ושמחים ונחים. פעם אמרתי להם שיעור במוצאי שבת, פעם היה לי שיעור בקריאת אונו. אמרתי להם, חבר'ה, בשבת כתוב פיצחו, רננו וזמרו. פיצחו, תפצח פיצוחים, תרנן, תזמר, הכל בסדר. רק תהיה שמח. זה שבת, שבת זה שקט, רבותיי. אין טלפון, אין פלאפון, אין חדשות, אין ישנות, אין עיתונים, אין כלום! יש שבת, יש עם ישראל, דובר המדרש, שברא הקדוש ברוך הוא עולמו לכל יום נתן בן זוג, ליום ראשון יש יום שני, ליום שלישי יש יום רביעי, ליום חמישי יש יום שישי, בא שבת ובאת ריבונו של העולם, נשארתי, מה, אלמנה? מה אני? רווקה מושבעת? מי הבן זוג שלי? אמר לה, הבן זוג שלך זה עם ישראל. שזה אנחנו רואים לך דודי לקראת? לקראת קלה, פני שבת נקבלה, רבותיי זו הקלה. והקלה הזאת רבותיי מביאה שפע הגדול לאדם ושומרת עליו ומצילה אותו. שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא, כך אומרים לחולה בר מיני חלה בשבת יש חולה, לא אומרים לו קדח שומר לו ביום חול רפואה שלמה, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אדם רוצה לבקר חולה בשבת, ילך לבקר אותו. יגיד לו, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אסור לנחם אבלים בשבת, אבל בקושי יתירו לנחם אבלים בשבת. למה, אחד לא יכול כל השבוע, צריך בשבת לנחם אותה. אם יכול במשך השבוע, דוחה לשבת זה אסור. אבל אם לא יכול, זה היום שיש לו מותר. מה אומר להם? שבת היא מלנחם ונחמה קרובה לבוא. שמע, אמר אחד מגדולי האדמו"רים, אמר שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אם אדם חולה, בשבת היא מלזעוק, אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל לא יבואי לך אם השבת זועקת עליך. שכל אחד יותר יבין רבותיי, שבת זה לא מקום בכלל לוויכוח, זה לא מקום להתמקחות, זה לא מקום לדילים. שבת אין בזה משחקים. צריך לדעת ששמירת השבת זו מתנה. אני חוזר עוד פעם מה שאמרתי לכם הרבה פעמים. הרב אורי זוהר, עליו השלום, הצדיק הגדול הזה. ואני אומר לכם עוד פעם, אחד מגדולי הדור, אני חותם על זה עם 10 אצבעות, כפשוטו, אחד מגדולי הדור שאיבדנו. האדם הזה שהיה אורי עד גיל 40 זה מישהו אחר, ויש לך אורי מגיל 40 שנולד כמו שהוא בעצמו הגדיר את זה. הוא חי 40 שנה. אבל ב-40 שנה שהוא חי, הוא עשה גדולות ומצורות, והוא הגיע ממש ל... איזה פסגות, פילי פלאות. במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים, אורי יכולים לעמוד. ואורי זוהר, אמרתי לכם פעם, הרב אורי זוהר היה אצלנו, זה היה פעם הראשונה בחיים שלו שהוא דיבר. פעם הראשונה בחיים שלו שהוא דיבר אחרי שהוא חזר בתשובה. 5 שנים, הרבנים, הרב שלמה זלמן, הרב חלב שלו והרב אלישיב לא הרשו לו לדבר. אמרו לו, עד 5 שנים אתה לא פותח את הפה שלך. מחזק. למה דברים כאלה חזרו בתשובה, שרם פותחים את הפה שלהם, מרגישים כאילו אלוקים. אני רואה כאלה רבנים, חזר בתשובה לפני שנה, נותן דרשות ופוסק הלכות. איך הביתה מותק, לך תאכל תותים, אתה עוד לא יודע לאכול, אתה עוד לא יודע מילה מהחיים שלך, כבר נהיית לי רב. אני לא, עזבו, אני לא מדבר על אף אחד, אני לא רוצה לדבר על זה, זה לא מעניין אותי. אבל הוא, אמרו לו 5 שנים אתה לא פותח את הפה שלה. בסיפור האישי, אתה לא מספר. אחרי 5 שנים הוא הגיע לאור דוד. זה הפעם הראשונה בחיים שלו. אמר, היום זה הפעם הראשונה שהגעתי. אני אספר לכם איך זה היה, בכלל זה פלא. תראו איזה יראת שמיים הייתה לו. אח שלי, הרב דניאל, נסע לירושלים כדי להגיד לו לבוא. אז אין טלפונים להשיג, היה קשה. נסעתי לירושלים, פגש אותו. אז הרב אורי זוהר אמר לו, מה אתה בא אליי? צריכים אותי, הם לא צריכים אותי. יש תורה, יש אמת. שיחזרו בתשובה. ואחי חזר הביתה. אחרי זה, מספרים לאחי שהרב אורי זוהר היה פה בישיבה, חיפש אותך. מה? הוא הסתובב בכל בני ברק לחפש אותו, הוא לא יודע בכלל איפה הוא נמצא. מה קרה? הוא הרגיש שאח שלי נפגע עם מה שהוא אמר לו.
אמר, כבוד הרב, באתי, עכשיו פגש אותו, באתי לבקש מחילה, ואני רוצה להגיד לך, שאני לא התנהגתי לך יפה, וקצת באת ולא התייחסתי, ואמרתי לך, זה, אני רוצה להגיד לך שבשביל לחפר על מה שאני עשיתי, אני יוצא מגדרי, אני בא לדבר. ואז הוא הגיע. תראו איזה. הוא הגיע לדבר, והוא סיפר את הסיפור האישי שלו. אתם יודעים במילים שהוא אמר, אני חוזר על המילים שלו. דבר אתכם לפני 35 שנה. הוא אמר ככה, אם יבואו היום, ויגידו לי, אורי, בוא, תחזור למה שהיית. תחזור למה שהיית. אתה תקבל את כל הכסף והזהב שבעולם. מה שאתה, אתה תהיה הכי גדול, אין לו כמוך בבמה, לא בארץ ולא בעולם. אמר, זה יהיה בדיחה בשבילי. יותר מזה אני אומר לכם. אם יאמרו לי רק שבת אחת תחלל, ותקבל את הכל. ואפילו בורא עולם יגיד לי, אני מרשה לך. זה אפילו לא יהיה ניסיון בשבילי. אחרי שטעמתי טענה של שבת, זה אפילו לא בדיחה. שבני האדם יבינו. שבת זה קודש, היא לכם, זה בשבילכם. ששת ימים תעשה מלאכה. מה זה תעשה? תעשה, תעשה. אומרים חז"ל, מי שאומר שבת, ששת ימים תעשה המלאכה מאליה. המלאכה תעשה לבד מרוב ברכה של השבת, אבל זוהר הקדוש כותב, שיטה יומין ינקין מינה. כל ששת הימים יונקים מהשבת, מקבלים כוח. יום ראשון, שני, שלישי, יונקים משבת קודמת. רביעי, חמישי, שישי, יונקים משבת הבאה כוח. וככה העולם מתגלגל. אם אין שבת בעולם, העולם חזרים לתוהו ובוהו. זה כוח של השבת. אני אספר לכם סיפור, בזה אני אסיים. עוד פעם עם החפץ חיים עולם השלום. יום אחד הגיע אליו יהודי, תלמיד שלו. רבי, אני עובר מפה, אני נוסע לארץ אחרת, הרבי תן לי ברכת הדרך. החפץ חיים מחזיק לו את היד, הוא אומר לו, השם יברך אותך שתצליח, אבל תבטיח לי הבטחה אחת. כן רבי, מה שהרב יגיד. תבטיח לי שתשמור שבת תמיד. אברך. אתה בא לרב, אתה אומר לו, אברך. אני תבטיח לי שתשמור שבת. מה הוא מדבר? אמר לו, רבי, מה לא שמעת? תבטיח לי שתשמור שבת כל החיים שלך, ולא תחלל אותה. ואימא. מה לא, הרב עדיין, אני מבטיח. מה לשם? נסע, הגיע לאותו מקום. התחיל לעבוד, מחפש מקום עבודה, זה, אדוני, עבודה פה רק 7 ימים בשבוע. לא עובד בשבת, החוצה. זה, כולם אותו דבר. עד שהגיע למקום אחד, היה שם איזה גוי אחד, קצת גוי אגון, אמר לו, אדוני, בוא, תעבוד, שבת לא צריך, לך. שתבח שמך לעד, ריבונו של עולם. התחיל לעבוד, עבד שם שנים. 10 שנים, 12 שנה. אחרי 12 שנה בא אליו בעל הבית ואומר לו, חבור, אני מצטער להודיע לך, אבל מקור לך מציאות. אם אתה מתחיל, ממשיך לעבוד ככה כמו שאתה, אני לא יכול. אתה חייב לעבוד גם בשבת. אומר לו, מה קרה? מה היום יום? מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? אדוני, אין מה לעשות. או שאתה עוזב, או שאתה... טוב, אני עוזב. עוזב, אני מאוד מצטער, אבל... אתה לא את הפיצויים שלו וזה הלך. חיים עם הפיצויים שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, חצי שנה נגמר הכסף. נכנס מקום עבודה, אף אחד לא מקבל. כולם רוצים רק לעבוד בשבת. חודש, חודשיים, שלוש, רבותיי, בן אדם הגיע לפת לחם, אין לו מה לאכול. אין לו מה לאכול. כמו שאתם שומעים, אין לו מה לאכול. עוד חודש, גורר עם השיניים, ממש מחפש מאנשים פת לחם להשביע את רעבונו. שבת זה היה ממש חתיכות לחם יבש עם איזה מישהו שנתן לו קצת איזה טונה לאכול. מזעזע. אדם שהיה רגיל לחיות. שבת אחת הגיע והוא אומר לקדוש ברוך הוא, ולא שם זו, אני לא יכול יותר. אני יכול יותר. באמצע השבת לקח את הרגליים, התחיל ללכת לכיוון בבית שלו, בלבית שלו, להגיד לו, אני מתחיל לעבוד בשבת. הוא הולך, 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 חצי שעה, שעה ברגל, עוד 10 דקות הוא מגיע, ופתאום הוא רואה מול העיניים שלו את התמונה של החפץ חיים, איך הוא אומר לו. רוישה, תבטיח לי שתשמור שבת כל החיים שלך. וואו, עכשיו אני מבין מה החפץ חיים אמר לי. עומד, עומד, מסתובב, חזר הביתה. חזר הביתה. הלך לישון, בוכה. צאי שבת. צפיקות בדלת. מי שם? פותח את הדלת. הבעל הבית שלו, הגוי ועוד מישהו. כן, שלום. שלום קר כזה, כאילו, מה שמך, תראה מה נהיה לי ממך. שלום. אז הוא אומר, חייך אליו. שלום, למה אתה לא מחייך? חייך. עוד מעט תרצה שאני ארקוד. חייך. תראה כאן הנראה. בוא, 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 עושב, יש לי משהו לספר לך. כן, מה יש לך לספר לי? מה אתה יכול לספר לי? בוא, תקשיב, טוב, קודם כל אני מבקש לך סליחה, אני יודע מה עברת, והלב שלי נקרע, אבל תדע לך,
זה לא היה מרצוני. אתה רואה את האיש הזה? את הגוי הזה? הוא כל הזמן אמר לי, היהודים ימכרו גם את אמא שלהם בשביל כסף. ואני התווכחתי איתו ואמרתי לו שלא. ואני אמרתי, התווכחתי, אני התערבתי איתו עליך, על $2,000,000, שאתה לא תחלל שבת בשביל כסף. והוא לא האמין לי. וקבענו חצי שנה. היום נגמרה חצי שנה. אני הרווחתי ממנו $2,000,000 עכשיו. קודם כל זה שלך, $2,000,000. מה שאני הרווחתי זה בשבילך. ודבר שני, אני נותן לך עכשיו כסף על כל החודשים שלא עבדת, כי זה היה בגללי. נתן לו עוד 6 חודשים כסף, מזכורת? אז זה הרבה. מה רע? פתאום ההוא. מה קרה אח שלי? השם לא נשאר חייב לאף אחד. משכת עד הזכות האחרון, נגמר לך הכוח. עכשיו אני בא. הלו, שבת קודש. מעל הכל. לדעת רבותיי ברף שיש לנו, אין יותר גדול מהשבת. בואו ותראו את הגמרא, מסכת מגילה. יום חול, יום חול עולים לתורה 3 עולים. ראש חודש וחול המועד, 4 עולים. יום טוב, דהיינו פסח, סוכות, שבועות, 5 עולים. יום כיפור, 6 עולים. שבת, 7 עולים. להראות לך ששבת יותר גדולה מכיפור ומהכל. שבת וכיפור, עוד פעם, כיפור, קטנצ'יק ליד שבת. קטנצ'יק. מי שמחלל כיפור ואפילו אוכל בכיפור, נורא והיום, חייב כרת. לא חייב מיטה. מחלל שבת חייב מיטה. מי שאוכל בכיפור מצטרף למניין. אם הוא לא מחלל שבת. מי שמחלל שבת לא מצטרף למניין. מי שמחלל כיפור, שחיטתו לא נבלה. יינו לא יין נסר. מי שמחלל שבת, כן. מי שמחלל שבת, רבותיי, הסיר את השלט יהודי מעליו. שידע לעצמו. זה נורא והיום. הוא נשאר יהודי. ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, אבל דינו כגוי. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך להבין. מתעסקים בענייני פסח. הלו. פסח בא פעם בשנה ל7 ימים. שבת בא כל 7 ימים. וכל פעם שבת, שבת. וואי, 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 איך תשמור שבת אם לא תדע לך. חייבים להתחבר לשיעור ההלכה ולהתחזק בדברים הללו ולחזק את השבת בבית ולהמחיש לילדים כמה השבת היא קדושה וכמה היא טובה וכמה היא נפלאה ולתת לילד להבין ששבת זו מתנה. ואז ודאי רבותיי, כמו שאנחנו נשמור את השבת, היא תשמור עלינו, בואו לא משמור. כי יש שמירה שבת, אין ישמרני. אותי לעול מעט בנו ובני. זה האות. נזכה לגאולה שלמה. זכות שבת קודש במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אני רק רוצה ככה להגיד לכם שהדוסים חזרו. הדוס חזר. שבוע שעבר ביקשתי מכם כסף, לפני שבועיים, והיום אני מבקש מכם עוד פעם כסף. אין מה לעשות, מהדוסים לא תברחו. והראשון שלקח את זה על עצמו זה קודם כל אני, שאני לא יהיה מבחינת נאה דורש לא נאה מקיים, אני הראשון. חג, פסח, מתקרב. נתנו זכר למחצית השקל, חזק וברוך. נתנו מתנות לבנים, גם חזק וברוך. ועכשיו יש פסח, יש קמחא דפסחא. צריך לעזור לעניים. ההלכה הראשונה בהלכות פסח. הלכה הראשונה בהלכות פסח זה צריך לתת מעות חיטים לאביונים. צריך לעזור לכל אחד שיוכל לעשות פסח. רבותיי, אנחנו עושים, כל שנה אוספים כסף, סל למשפחה, 500 שקל. אני הראשון שלקחתי סל. אני לא מדבר סתם. קודם כל, אני לקחתי, אני נותן.